מה הולך אנשים וברוכים הבאים לסרטון מאוד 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 מיוחד. פרו קלאבס יוטיוברים. פתחתי קבוצת כדורגל בפיפה של כל היוטיוברים האהובים עלינו. מה שהולך להיות חייב בסדרה הזאת זה כל יוטיובר יהיה שחקן אחד. אנחנו נהיה 11 יוטיוברים בקבוצת כדורגל הזאת. חברים, תכתבו לי עכשיו בתגובות איזה יוטיובר אתם רוצים שנביא לקבוצה שלנו. אם אתם רוצים חבר'ה שהסדרה הזאת תמשיך, אני רוצה להגיע פה ל-5,000 לייקים, ככה תראו לי שאתם באמת רוצים שאני אמשיך את הסדרה הזאת. וחבר'ה, תראו את הסרטון עד הסוף, תכתבו לי בתגובות למטה, באמת, מה אתם חושבים על הסרטון? ותעשו סאב ולייק, סאב ולייק, סאב ולייק, אוהב אתכם, תהנו. אומייגאד. לא אופסייד, אין אופסייד. איזה אופסייד, איזה נעלה פה. תראה, חוזרים, חוזרים אחי, הכל טוב, הכל טוב. חוזרים. הלו דה. אני מלא, איזה קלוז-אפ. יאללה, תכניס לי! לא, תכניס לי, לא טוב, לא נשמע טוב. לא, לא, לא טוב, לא טוב, לא טוב, תכניס לי. תראה, הנה אגואיזם. הנה, הנה. מה זה, מה זה? שנה וחצי, מה בוטניה, מה בוטניה, אתה שחקן. תראו לי הבטטה, המסעית, הבטטה. יאללה, יאללה, גול אחד, תן לי, גול אחד. יאללה, תביא. איזה גדול אני, איזה גדול אני, איזה גדול אני, איזה גול. איזה גול. איזה בישול. לא נכון ניגו. מה, אף אחד לא אגיד לי כאילו מילה טובה על הבישול, לא הבנתי. תגיד, אתה עושה צחוק? מה? מה צחוק? אתה אמור לתת את זה! מה אתה אומר? מה שאתה שומע! מה אתה אומר? תן לי. טוב! יו! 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 החזיר את הכבוד, החזיר את הכבוד עם השמאלית הזאת. וויק פוט חברים, צעקתם על הוויק פוט, אה? הוא עשה עכשיו תנועה, יש מצב אני מדווח עליו. אמרת, אתה תקבל סטרייק, הגענו. הנה אני! הנה אני! גדול! ילד! יואו! יואו! באמת. קומון, 10 דקות! עכשיו תמיר, קומון! אני אגיד לך, אם לא היית צריך למסור את המסירה הזאת, נו? לא, תן לו את הגול הזה, תן לו. נוציא אותו גדול. מה זה נוציא אותו גדול? אני גדול, מה זה נוציא אותו גדול? חכה שנייה. קיבלת שתי כדורים על מגש של כסף. סתום את הפה, איך מגש של כסף, הוויקפוט שלי? סתום, יא טמבל, סתום. עוד 7 שנים אתה לא שם את הגול שלי בשמאל, יא אבל. 7 שנים נותן לך. מה? איזה נכה. איזה נכה. אני בשוק, אחי. מה? הלאה, ג'ינג'י, הלאה, ג'ינג'י, הלאה. Let's go! מה, זה יש לו סאב ורוד? יו, שמעתי שגנבתי את זה מאיזה שיעור תורה. בונה, הם טובים, יש להם בלם. יאללה, מוטי, ראשון! תן לי! תן לי! יו. כדור לא הצליח, אחי. קח! קח! לא פה, לא פה, לא פה. ניצחון! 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 חבר'ה, ניצחון! ניצחנו! רגע, זה אומר שניצחנו? כן, כן, ניצחנו. לקחנו אליפות רק מהפורשים. אני כבר הפסקתי להקשיב. מוטי! שים גול! שים גול! איזה חלץ יואו, מי זה טובי? טובי! טובי לוי! טובי לוי! יואו, רפאל ברן! לא מאמין. ברן, אני מת. הכל בזכותי ואימא שלי, בוטיניו היה אגואיסט פסריח. הלו, הלו. יואו, זה איתיוס! זה הוא שעשה עם זיגי 35 קילים, אני לא מאמין. תן לי. זהו מדי דאון ג'י ג'י, אני לא מאמין. רוץ גם על הרוץ! איזה כדור! איזה כדור! תרים, תרים לי! מים, אחי! וואו, מה? איך אופסייד? תן לי קו! בבקשה, תנו לי גול! מוטי, קח! תן לו לקו, כפר עליך! עוד אחד! רוץ עם בוטינו, תן לו! תן לי פרטיזה למעלה, תן לו! יואו! לא פרטיזה! יואו! איזה גול! איזה גול! איזה גול! גולאסו! איזה גול! איזה קבוצה באמא שלי, איזה קבוצה. תראה לי את הכדור ברגליים, תראה מה קורה פה. אפשר גול? אפשר גול אחד מגיע לי, נשמע מגיע לי גול. נו, תן לי עוד אחד, פרטיזן. אוי, הבני זונות. איזה כדור. איזה התקפה, פרטיזן, סיים את זה, מתחנן.
איזה, תשמע, איזה קבוצה! וואי, וואי, וואי. איזה טובים עליו, דאבוטינו מתבאס. דאבוטינו מתבאס, תראה, כמו זהב ואימא, שאנחנו שמים גול, הוא הולך לצד בוכה. איכס! אתה יודע מה הכי תירוץ? שחרז באמת במשחק טוב. חרז מטורף, אחי, מה יש? הוא חרז את הסביף מטורף, אני רואה אותו בלי. מי? בוטיניו. הוא לא מבין מה קורה פה. בוטי, תראה, יש לך חטיפה באימא שלי. תנו לי כדור. אני רוצה לקפרטיזן. תנו לי כדור. בגללי שם את הגול. בוטי, תראה אותי. הוא לא יפרגן לו, הוא לא יבשל לו. בטח שאני לא אבשל לו אחרי מה שהוא אמר. תגיד לאמצע, תראוי לה לאמצע. עוד אחד. אנא, שים את זה פרטי. לא מאמין. איזה קבוצה. הוא בוחר. איזה קבוצה. שלושר. איזה קבוצה. קפטן שלושר. עיניו של בוטיניו. תשכו. התחלנו. יואו. אנא. אז זה שיו! די, די! סימא שלו! סתם, סתם, סתם. באמת! בוא, נאשכרה הרבה אפס לנו, באמא שלי. אי, שלושה, מה אתה גנוב? איזה קבוצה חרה, אנחנו פלחנו. אה, בוטיניון בועז, באמא שלי, בוטיניון, צא מזה, אחי, צא מהמוד הזה. אני רוצה להבין משהו. אנחנו ניצחנו 4-0. ויש תלונות. הבן אדם עצוב בלייב. אתה מבין? איזה אופי מסריע, אחי. הבן אדם עצוב בלייב, ניצחנו 4-0. יואו, מי זה? מי זה ה... מי זה הסקול הזה? תראה איזה מטורף הוא, אחי. תראה את רונלדיניו, אחי. למה התחלתם? סוף סוף בא איתיוס. אנחנו יודעים שאתה הולך לזה, להדליק את הלב. איתיוס, אתה בקף שלי, אחי, אני רק אומר. מה? אתה בקף שלי, סתכל עליי, כאילו. סבבה. כי הם לא מסתכלים עליי, נשבע הם לא... אל תדאג, אני אסור לך אח שלי. בוא, חרז, בוא. תן איתי, תן איתי, ענק, איתי תוציא, איתי, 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 שוף על הטוויל. אבל למה לא למטה גם? למה גם לא למטה? תן לי, תן לי, תן לי! תכניס לי! חלש טוויל היה! הטווילה, תעשה קונטרול על דלית לדמות, אחי, מה זה הדבר הזה? השחקן לא אכל. תן לי, תן לי! נו, די, די, אתה מגזים, אתה מגזים. באלוהים שבאתי למסור לך, באלוהים, זה לא מסר. הייתי את זה, ופרטיס נעשה לך בכוונה, וגידי, לא מסר שזה בכוונה. שיעשה בכוונה, אני מעיף אותו מהכלב. לחצתי משולש 200 פעם, אחי. לא מסר. תן לי, איתי. בוטי! היי, טוב, בוטי, תחזיר עוד אחד למעלה, שחק איתי. היי, טוב, נייס. נייס, אתה לא מוסך על זה עכשיו, אני אומר לך. חפיים. איזה בוטי, זה מה שאין בבוטי, הוא חיה, הוא נלחם, אחי. יאללה, עזוב נלחם, תן לי פס. נו, עוד אחד, תן לי, תן לי, תן לי, ענת, פרטי זה צמד זה! יואו! מה, איזה חלוץ מסריע, אתה יורד לראשון לציון, אימא שלי. בוא נה, בן אלף, זה היה בוויקפוט, אתה לא מתבייש? מה עשיתי? ברח לי. יש כזה, כזה. אין שוער, אין שוער, אין שוער. איי, הייתי. לא! לא, בוטי! איזה זבל אתה! איזה שחקן זבל! באמא שלי שאתה זבל! 4 שעות הוא בוחר לי, תרים לי! איזה שחקן חרה! אל תרים לי, אחי, אל תרים לי. ממש אל תרים לי. גדל. בוטי, עזוב את הצ'אט! לא, עזוב את הצ'אט! גו! לא, אתם צריכים... הכל טוב, הכל... הם חלשים, אחי, הם חלשים, הכל טוב. מה יש לכם? טוב, תמיר, תמיר. חכה לי, בבקשה, חכה לי. תמיר, תעצור, אני אוקף אותך, תמיר, עצור, אני אוקף אותך. בוטי, תן לי למטה. תן לי למטה, עזוב. אני מת, אני מת עם גול. לא מאמין. תמיר, איזה גועל נפש. מה עושים? אני צריך להוציא לכם רוחב, לא? תשמע, לא, היית צריך לבד פשוט לפני. תשמע, לא. וואו, איזה זיון שלו. הוא לא ראה את השורר. הוא נותן לו למעלה, לא, הם חלשים, אחי, לא, 1-0 זה כלום. חלשים, אני אומר לך, נו. עוד אחד, עוד אחד, עוד אחד. אבל אתה נותן לי מהר מדי, פרטיזן, חכה. מי? תשמע, לא עלי למי למסור, ככה או ככה, אחי, זה... צד שני. יואו! פס. חרוז! יואו! אני רוצה שמאלי, אחי, לא רוצה אותו ימני, למה זין הזה ימני? הקרס הסתירה. לא, למה שחשתי ימני? ואם שלי, מה זה אחר הזה? תענה. אין, אני לא יודע, בוטינו, תעשה את זה, תעשה את זה. כן, אחי, נותנים לי דברים בכוח.
עזוב, שלי, שלי, תן לי. תן לי, תמיר. תן לי. תן לי למטה. תן לי למטה! אחי, הבן האלף? היי, באמא שלי. פירק לי את השחקן, אחי. תרים. מה, שים גול! אני לא מבסוט באמא שלי, עכשיו אני נכנס על כל גול שהוא שם באלוהים. זה לא שהוא מוכר, הוא פשוט מנסה להקדים אותו ברוחב, אתה מבין? לא להקדים אותי. אחי, גול נפש. חר הגול. מרוב שבוטי מרוכב. חרז, וואי, חרז, זה אחד לאחד למציאות, מה זה? רק בלי זכר. חר הגול, חר הגול, אומר לך את האמת. הוא מרוכב בכלל בחברי מועדון. הייתי 10 שעות לבד, באים אמא שלי. גדול, תאמיר. הנה, על הקו שלך חרז. אני איתך על הקו. לא משנה, צריך קופסים. כל אחד נעשה, לא יודע, לרוץ כמו איזה מנגול. יאללה, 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 יאללה! לך, בוטי, לך, נו. תאמיר, תאמיר. תן לי עוד אחד, תן לי עוד אחד, באמצע. ניסיתי. ראיתי, ראיתי. אני... כן, כבר, אני... מבלבל איתו בצדדים. יאללה, תמילה שלך, תמילה, גליץ'. שחקן שמדבר עם הלב, וואו, זה כמעט עבר לו בין הרגליים, אחי. הייתי עושה פנדל, היית צועק יותר. שלי. אופסאי. אין אופסאי. הנה אני, צד שני, תמיר. יו! אני מת. נגיע. לא רגענו אותו כך, שנו, שנו. איתה, סתן לי בוטיניה. אמצע, אמצע. טוב, טוב, איתה, איזה טוב, איזה טוב, מה בסדר? גם זין. איך אתה מדבר? אתה אומר, אני עובד לבד. מה זה? וואו. זה הפס מוזר. זה הפס מוזר. הוא שם גול עצמי השול. לא אכפת לי מי לוקח את האלופות, אני רוצה לשים גולים. מי זה? הניימה? מי זה השוער שלו? הניימה. איך? מה נשמע איתן? תראו, משחק לי עם השוער מניאל נויר. איי איי איי. בוא לפה יא קקה. שלך ראשון תמיר? מה זה? צריך לקחת תמיר, קרוב. דקה. אה, נגמר? נגמר. אחד, אחד, אנחנו רואים לציסים לו פרקשמה. לא, לא, תמסור לניסים גול. השוק שתיים ממש פרקול. מבטיח לך, תמסור לניסים גול, מבטיח לך. לא, אתה לא מוסר לך. על מה בעצם ניסית מקודם, בסדר, אני מסוך. יאללה, יאללה. בוטי, אתה למעלה, אני למטה. לא, בוטינו, אבל תסביר לך המשחק הזה, איך אני משנה קצת דברים כפרה עליך. סבבה. ג'וש כהן השוער, אני אומר. אני גם משנה כמה דברים, גם תמיר משנה. תראה באמצע, תראה באמצע איתי. איתי, תן לי קו, נייס. חרז, אני עולה למעלה, חרז? חרז, אבל אתה תופס כאילו מקומות של שחקנים אחרים. טעות, טעות, לא, לא, אני לא יודע מה. בגלל זה מסרתי אחורה, לחזור. גדול. גדול ילד, יואו! נייס, נייס. זה היה מהלך יפה, זה היה מהלך יפה. חרז, חרז, אני קנות ימין, כפר עליך. אני יודע, אני יודע. מה זה? אבל סתם רציתי, אחי, הם שחקים סטנגה, נשמע, מה סתם? אין, השוער, אתם צריכים להפתיע אותו, הוא זז טוב, כאילו. אה, החלפתי שם אותו. ענק, תראו אותי קו למעלה. גדול. איי, איי, איי. איי, מה נעשה, זה היה עובר אותי אם לא הייתי רץ את הכדור, בוטי. רצת, לא הייתי צריך לרוץ, זה הבעיה. אחד סטאר או שתיים. מה זה? איזה דריבל יש לבן אלף הזה, אחי. בסדר, אין גול. טוב, טווילה. יואו, שלא ישרקו פנדל. אין, אין, יש ור. יש ור. ענק, ענק, ענק. יאללה, יאללה, הנה, הנה הגול, הנה הגול. תן איתיוס. איתיוס נותן לי. חכה, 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 למה, למה? אני נותן לי איתיוס עוד הפעם. הוא נותן לך, וזה אימאלה. איזה גול. איזה עבודה צלת. וואלה, זה הגול יפה, לא אשרקר, זה הגול יפה. זה הגול יפה. לא עובד המשחק הזה, אני רוצה לשנות את השחקן. זה באמת הגול יפה. וואו. אימא, ל-12 וחצי, what the fuck. זה באמת הגול יפה. יאללה, יאללה, יאללה. לך בוטי, תעלה אמצע. פס רצפה, תן.
תן תכנס לי. יו! סורי חרס. אני מוסר מאחורי השוער. מסר לשוער. מסרת ישר לשוער. כן, אני מוסר מכנס אז קדימה אחורה, מה? אתה עליי, ו... המשחק הזה, אני אסגור את זה. נו. בטח תסגור, שמת שלושה, בטח תסגור. צד של... אין לי עוד אחד. צייתה את שלך. מישהו אמר לי, אם אנחנו רוצים אחר הפרו-קלאפס שלנו נגד הפרו-קלאפס שלהם. אולי נפש. מי יהיה מי עזר לנו? אין לנו עדיין קבוצה מלאה, חכה, אנחנו מרכיבים. יש גם את בנוס בתור שואר. יש עוד מלא שחקנים שצריכים להגיע, בנוס, ורד. יש ארז, אין, יש המון. לא חסר, יש מלא שחקנים. צריך על הגב, צריך על הגב. יש גם קרייסוס שהוא שחקן טוב. וואלה, אם יש לנו 900, אם יש לנו 950 צופים ב-12:30 בלילה, כנראה שאתם אוהבים את זה, אז נעשה לכם עוד. אבל אתם צריכים לתת לייק. אני בעד פרו קלאב, זה כיף רצח. תעשו לייק. כיף מוגזם. יאללה איתי, אני אוהב אותך איתי, את החבר שלי, אני אוהב את אדי דאון זיגזג זונג. נו, תן איזה יופי, תן איזה שרה! יש, פאול. תן לי, תן לי, תן לי, איתי! איתי! איתי, תן לי! תן לו, תן לו, תן לו, תן לו, תן לו. ננסה לבעוד. אבל אני פס, אני פס, אני פס פה, אני פס! תן ניוטון. יו! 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 מטורף. לא ראיתי גול כזה בחיים. אולי, טוב, תשמע, אני אגיד לך את האמת, אני... סליחה, אבל אני יוצא עם דודה שלך. איפה הלכת? איפה לך המצלמה? שנייה, אני... טוב, תגיד לי שאתה חוזר, אני אחזיר. אין גולים כאלה. אחי, נשמע, זה הגול טוב. בראבו, ילד. איזה שעה מחר? לא יודע, לא דיברו, אין לי... איזה ילד? שאל אותם. יא בן זון. תן לי, תן לי. תראה לחלוץ, עבודת הגנה אני עושה. תאווילה, תן לי החתיכת שפיכמוס. תאווילה, אחי, מוגזם. יאללה, איתי. תן לי לשפר את הדמות, תן לי לתת פסים טובים, אחי. תן לי, תן לי. אני אשצריך בלי עם הגובה הזה, באמא שלי, בוטיניו. תן לי. אני עם תמיר. איי, ניסיתי. אני עם הלוגון. תמיר. יו! יו! אם זה מגיע אליי, נשבע את תסביך. עכשיו אתה סוגר את הלאים. אפשר לשנות ל-4-3-3 אחרי זה בבקשה? תודה. למה? למה 4-3-3? מה אתה רוצה לשחק? וואלה טוב 4-3-3, רק אני חלוץ. נו אבל למה? למה לא הוא לא מסר לי עכשיו? שחקן שלי 1.20 מטר. זה בסדר, רצית להמשיך להעביר ואתה בכל כולו. בסדר, סתום תבין. מה פתאום? הלך לי מה שלי, כן. אוי ובוי, אוי ובוי. לא מאמין לכם, הנה הדקות, הדקות. בסדר, בסדר, 3-2, 3-2. הדקות, בסדר, יש לנו את זה, יש לנו את זה. אלה, אנחנו מביאים פה טרנד חדש. תהיו רציניים. נחליף רגע מקשים, שנייה. קח לו, קח לו. אומייגן. תחזרו, תחזרו, תעזרו לו. איפה תאמר, לא שומעים אותו. פופה. מרוכז. יופי. אני לבד, לבד. למעלה, לבד. שלא. בוטי חכם, בוטי חכם. בוטי חכה לי. תן לי איתיוס, תן לי. למה זה היה? למה לא מסרת? למה? וואו, איזה גועל נפש. ניסיתי למסור, פשוט זה לא יודע למה זה עשה צ'יפ. איזה גרוע, מסריח. ליל טוויל! יאי יאי. וואי וואי. מה אתה? הדמות שלי הגיעה למקס גובה, לא יכולה לקפוץ לו. יחזור לרצפה. אוי גאד, לא, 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 לא. אני אומר לך שזה גול עליך, באמא. איך גול עליי? קודם כל זה לא גול. תבוא להגנה, תבוא להגנה. הנה, איתי עושה הגנה. תבוא להגנה. יאללה, חזק, יפה. קח לו, קח לו. יופי, יופי, תמשיך, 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 תמשיך איתי. אני לא יכול לזוז מה זה, כן. פענק אותו, פענק אותו, תמיר. היי, פשוט. כשאתה יודע, לפענק. תן לי קו, יאללה, אנחנו קו, אנחנו קו, אנחנו קו. חרז! תבואי ללך! זה חלש. תרג איתם, שחקן שלך לא זז, באמא שלי שהוא לא זז, תן לי בוטיניו. צד שני, צד שני. איתי! תקפיץ, תקפיץ, תקפיץ! מה? אופסאי. תבואי, אני רואה שחקן שלך 5 ספיד.
וואלה, הוא 68, 70, אני ערך. מה פרטיזן עושה? לא, מה מפרט? מה אתה עושה? אני שם מחפש את איתי, אחי, אני לא מוצא אותו. אני מחפש את אמא שלך, את החלוץ. אין להם שוער. אוי, בואי, בואי, אם זה הגול עכשיו, תעיף. אני לא מאמין. מוגזם. יואו. אני עושה רגע קוויט. לקחנו אליפות! גביע. We are the champion, my friend.